לדעת איך לעבוד על משמעת, מילה על משמעת, אבל לא לסגת מהכללים, עקביות בגדרים מדורגים. לא מיד להזמין הורים, לא לקרוא למנהל. העבודה במשמעת צריכה להיות על ידי המורה עצמו, כמו עונש זמני. משהו שיביע מחאה, חרגת מהתחום, אני עכשיו גורם לך לאיזושהי סנקציה, ועכשיו אתה לא תעשה. זה יכול 30 שניות להניח את העט, ולא להעתיק מהלוח, או תתחילי עכשיו את השיעור שלך מאוחר ב-30 שניות, או תציעי לי 30 שניות. משהו שיגרום לתלמיד להבין שהוא חרג מהגבול, אבל לא משהו שהוא אינסופי. יש מקום למחיקה או שיפור וכן הלאה. כלומר, אף פעם לא להגיד לתלמיד, מכאן אז אני מוציא בכתב להורים, אלא משהו בסגנון. רשמתי, בואו נראה במהלך השיעור, נראה את ההתפתחות. אז אלו דוגמאות קצרות לאיך אפשר לדעת לעבוד עם תלמידים. אז כמו שאמרנו, דבר אחד זה עקביות, בגדרים מדורגים, לא להגיע ישר למקסימום, אלא ממש לחשוב על כל פעם איזשהו עונש טיפה יותר חמור מהקודם, אבל לא ממש יותר חמור. לדאוג שזה יהיה עונש זמני, משהו לא משמעותי ביותר, אבל שיביע המחאה, ותמיד יש מקום למחיקה או לשיפור, משהו בסגנון של רשמני, בוא נראה, או איזושהי אמירה כללית, ואני חושב שהכללים האלו הם כללים אומנם בסיסיים, אבל הם יכולים לעשות מהפך בכיתה, אם אני יודע לעבוד בצורה עקבית עם התלמידים. באמת זה ממש חשוב העקביות, אני ממש רואה את זה. כאילו שנגיד, כאילו אחד הדברים זה בכיתה כשהם בהפסקה, ולעקוב אחרי זה, יש מורה אחת שכאילו ראיתי אותה איך היא עוקבת, כאילו איך היא שמה לב, כאילו נשארת בקטע של אמון גם, כאילו יש לה אמון בתלמיד, אבל לא נשארת, תשאר יותר, כאילו תשאר עוד כמה דקות, הפסקה הבאה, אבל תשאר, קיצור, זה ממש חזק. לרוב שוכחים, ואחד הדברים זה לעמוד בדיבור, זאת אומרת, אם אמרת שאתה תמחק לו את הערה, אז תמחק לו את הערה, אם אתה אמרת שתיתן לו מילה טובה, אז תיתן לו מילה טובה. לעשות דברים שהם ברורים, ותלמיד יודע שאין ימינה ושמאלה, ומה שאתה אומר, אתה אומר ואתה גם מקיים. כמובן שאחד הדברים שהם חשובים, וזה לא רק חשוב בכיתה, זה גם התנהלות בבית, להפריד בין עיקר וטפל. כלומר, לא להעיר על כל דבר, אפשר שיהיה קצת רעש, אפשר שיהיה קצת חריגה, זה בסדר, לדעת מהם הדברים שאני לא עובר עליהם בסדר היום, כמו למשל, מבחינתי יש כלל אחד בכיתה, יהיה בתלמיד אחר, אסורה. זה יכול להיות מבט, זה יכול להיות מילה, זה יכול להיות מכה, כל דבר שפגיעה בתלמיד האחר, מבחינתי אסורה, וזה הכלל היחידי שנותן תלמידים בכיתה, והם מבינים שזה חובה לעבור. וכל השאר תפל. ואם אנחנו מצליחים לעמוד בכלל אחד, אז הם יודעים שאנחנו רציניים. מבחינתי שידעו שיש עיקר ויש תפל, זה חלק משמעותי. אז אם יש חריגות, לא נורא, אנחנו בני אדם, אבל לדעת להפריד בין עיקר ותפל, כמו למשל, פגיעה בתלמיד אחר, היא מחוללת פלאים בכיתה. הרבה פעמים ההתרחשויות בכיתה נוגעות לאינטראקציה חברתית, וברגע שיש איזשהו הווה אמין, איזושהי מחשבה קלה שאמירה או ביטוי, משהו כזה, פוגע במישהו אחר, אני שם את המעצור, מקווה שגם אתן, ואומרות, עד כאן, זה על יעבור, מכאן מפסיקים את השיעור, אי אפשר להמשיך בלמידה, לפני שנוקטים בכל מיני אמצעים, כמו למשל, עונש זמני, רשימה, או כל דבר אחר שיכול להיות הדברים, להשתדל מאוד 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 לעשות את כל הדברים ביניכם לכיתה. אמירה חשובה, אחר יטפל, לא אומרים, אם אנחנו אומרים את זה, אז אנחנו בעצם מגדירים את זה, אני חלש. כן? אצלנו בבית ספר יש כזה דבר, כאילו שאני רואה שהמורים עושים את זה, יש הפרעה וחיזוק חיובי. כאילו יש כאלה שעושים את זה על הלוח, ויש כאלה שעושים את זה בשקט, וזה הולך למשוב האישי של התלמיד. זאת אומרת שבאותו יום ההורה שלו, זה אונליין, כאילו ההורה יכול לפתוח את המשוב האישי שלו, ויכול לראות חיזוק חיובי או הפרעה.
עכשיו כאילו, אני רואה מורה אחת שהיא עושה את זה, זה לא קסם, אבל זה מאוד עוזר להחזיק איתה. נגיד יש הפרעות, אז רושמים ילד. עכשיו הוא ממשיך הוא מקבל כוכבית. אם יש לו 2 כוכביות, הוא נשאר חצי שעה אחרי הלימודים. זה דבר שהם שונאים להישאר. ולא שהם גומרים מאוחר, הם גומרים ב1:30 בערך. אבל אם הוא ממשיך, הוא יצטרך לבוא יום אחר כך מוקדם, או להישאר יום אחר כך עוד פעם חצי שעה, וזה מבוקר עם מנהל ועם חתימה דרך המזכירות וכולי. אז זה קצת מחזיק אותם, לא יודעת. יפה, באמת הקשר הישיר עם ההורים עושה דבר נפלא, לידי האחרים כן, כלומר אחרת הפר לא, אבל כן לידי האחרים, שזה חלק חשוב במערכת או מעבר לזה, זה מאוד מאוד חשוב הדברים האלו שלקחת דברים. אני עובד יותר עם חיזוק חיובי, פחות עם הגדרים שליליים, וזה טוב לעשות גם מדי פעם שלילי, זה בהחלט, יש כאנשים שזקוקים לשפה הזאת. טוב, אז כן, זה עובד. יש לה משהו הרבה פעמים, כאילו הופכים עונש של משהו חיובי, עונש, כאילו, את נותנת עוד למידה, ואז הילד תופס את הלמידה כעונש, או להישאר בבית ספר זה עונש. כאילו, אני מבינה להגיע מוקדם זה עונש, זה אני מבינה, אבל לפעמים אנחנו לא שמים לב, ואנחנו הופכים משהו שהוא בעצם חיובי כעונש, ואז הילדים תופסים את זה כעונש, כאילו אחר כך, בהמשך, כאילו, לא יודעת, כאילו צריך לתת גם אנשים בצורה שכאילו את לא מחנכת אותם שהדבר הזה זה עונש, שהלימודים זה עונש, כי אנחנו רוצים להגיד להם שלימודים זה דבר חיובי. זה נכון, אבל זה מורכב. הנה דוגמה למשל העונש שאני נותן לתלמיד, אני אומר לו בבקשה תניח 30 שניות את העיפרון שלך, או תפסיק לכתוב במחשב, אל תעתיק מהלוח, זה עונש. הרבה מורים עושים הפוך, תעתיק פעמיים מהלוח, לזה אני לא מסכים. אצלנו לא אוהבים לכתוב כמעט, אף תלמיד לא אוהב, אבל ברגע שאתה תהפוך את זה לעונש, זה יעשה הפוך על הפוך הזה. אתה אסור לך לעשות משהו שהוא לימודי, זהו, לא יגרע לך מהציון, אבל לך אסור. וזה גורם להם להרגיש שמפסידים משהו. צריך לדעת להפך נכון את הדברים.